שלום לכם חברות וחברים, שמי דוקטור דני סימנטוב וברוכים הבאים למצגת שלי תרגילים לגב תחתון בישיבה. אז בואו נתקדם. התלונה של רוב האנשים שסוג העבודה שלהם הוא בישיבה במשרד היא שאין להם אפשרות לבצע תרגילים להקלה לכאבי גב, מפני שזה מצריך מהם לשכב על המזרן, לבצע את התרגילים. במצגת הזאת אני אציג בפניכם תרגילים כיצד ניתן לעשות את זה בישיבה. התרגיל הראשון, כפי שאתם רואים בראש הדף, רשום תרגילים לגב תחתון בישיבה. את כל התרגילים מומלץ לבצע כ6 פעמים בכל צד, מספר פעמים ביום, בכל מקום, אם זה במשרד, אם זה בבית, או בכל מקום שניתן לעשות תרגילים בישיבה, מבורך. התרגיל הראשון, רגליים צמודות, הידיים מונחות מאחורי העורף, וכל הגוף נמתח לצד, מחזיקים כמה שניות ומרפים, ועוברים לצד השני ומבצעים את אותה פעולה. בתרגיל הבא, גם כאן יש תרגיל ראשון ושני, מניחים את היד על הראש, מותחים את כל הצד של הגוף לצד הנגדי, מחזיקים את המתיחה מספר שניות ומרפים, וגם כאן עוברים לצד השני. כאן אנחנו רואים תרגיל שהוא גם תמונה חזיתית וגם תמונת פרופיל. בתמונה החזיתית אנחנו רואים איך שהיא לוקחת את הרגל, מותחת את הרגל לכיוון הבטן, שזה מותח גם את האגן, מחזיקה כמה שניות את הרגל ומרפה. כמובן מחזיקים, כן? אני מדבר כאן מלשון נקבה, אבל זה גם לשון זכר. מחזיקים את הרגל כמה שניות ומרפים ועוברים לרגל השנייה. אפשר לראות את תמונת הפרופיל גם באותו מצב, כדי שימחיש לכם כיצד זה נראה בשטח. התרגיל הבא, התרגיל הראשון, שוב רגל על רגל, ידיים מונחות על הרגליים, כל החלק התחתון, רגל על רגל, מותחים לכיוון אחד, ואת כל החלק העליון, דהיינו מהמותן כלפי מעלה עד הראש, מותחים לכיוון השני, בדיוק כמו שמופיע בתמונה. ברצוני להדגיש דבר מאוד מאוד חשוב. את המתיחות אתם עושים, כל אחד לפי הסיבולת שלו, מתיחה לצורך מתיחה, כדי להרגיש את המתיחה באגן, בשריר הגב. לא צריך לקרוע את הגוף כמו שאומרים, אלא למתוח את הגוף בצורה כזאת שיהיה גם כיף, ויהיה גם הרגשה טובה לאחר המתיחה. ולאחר מכן מרפים את המתיחות. זהו חברים, בהצלחה לכולכם. אני מאמין שאם תעשו את התרגילים האלה כמו שצריך כל יום, בכל מיני מסגרות, אם זה בעבודה, בבית, תרגישו הרבה יותר טוב. אז בינתיים שיהיה לכולכם המון בריאות ולהתראות בהמשך.